שלום רב לכולכם, מה שלומכם? צהריים טובים. נמצאת איתנו כאן היום אורחת מאוד מאוד מיוחדת. נמצאת איתנו כאן תרצה, שלה ולילנה יש קשר מאוד מאוד מיוחד, שקשור בנתינה. הלב שהמשפחה של ילנה תרמה הושתל בבעל של תרצה. אבל לפני שנתחיל עם המפגש הלא כל כך פשוט הזה, אני רוצה שנדבר על נתינה. וואי, כמה שאני נתתי. ילנה, רק רגע אחד. בואי, תשבי. תשבי, אנחנו ניקח את זה ביחד, לאט לאט. ניקח את זה צעד צעד ביחד. אתם יודעים, ביהדות יש דבר כזה שנקרא מתן בסתר. ויש דבר שנקרא... גם בסתר אני נתתי. אני לא אכפת לי מלתת, שיהיה ערבי, שיהיה חרדי אפילו, שיהיה כושי. מה שאפשר היה לתת אני נתתי. את הריאות לא רצו. טוב היה משהו. הקרנית של עין, גם לא רצו. הייתה לו עין עצלה, זה היה פוזל. ביקשו שערות ואור. לא הבנתי בשביל מה. תראי, אני בטיח. כבד. כבד אני לא הצעתי. הוא היה שוטה, אוף. אבל לב, לב גדול מאוד היה לבן שלי. תרצה, איך את מרגישה? איך היא מרגישה? איך אני מרגישה? הבן שלי נתן את החיים שלו במתנה למישהו אחר. כסף לא צריך, מתנות לא צריך, אבל אפילו תודה. אפילו תודה היא לא אמרה לי. למה את לא אומרת תודה, למה? למה את לא אומרת לי תודה לפחות? ילנה... תודה תגידי לי, תודה תגידי לי! מספיק, ילנה, די. הבעל שלי... מת. טוב, אבל לא... החיים ממשיכים. אז אולי אפשר לתרום את הלב של הבן שלי שוב?